שלום, אני שני אדם מאקסלנס. בתקופה שהריבית בשוק נמוכה כל כך, ואלטרנטיבות ההשקעה מצטמצמות, אתם ודאי מחפשים פתרון להשקעה שיכולה לתת לכם יותר. קרן הנאמנות אקסלנס 1A565 יכולה להוות אלטרנטיבת השקעה ראויה. הקרן מאפשרת בין היתר חשיפה גבוהה לאג"ח מדינה, לצד חשיפה של עד 5% לשוק המניות בארץ ובעולם. לקרן אין מינימום השקעה, ונוסף על כך היא נזילה. אפשר לרכוש ולמכור את יחידות ההשתתפות שלה בכל יום מסחר של הקרן. לפרטים נוספים, פנו אל יועץ ההשקעות שלכם בבנק.